יש לנו שמחה שהיום, ביום הזה, אנחנו בבית של לאה והבן בנימין. זה יום ההילולה של הסבא שלנו, רבי משה אהרון פינטו. רבי משה אהרון פינטו היה קודש קודשים, היה זך ונקי. אחי האהוב, רבי מנחם היקר, סיפר לנו עדות שמיעה, שהוא דיבר עם רב גדול, צדיק, אהוב עלינו, רבי בניהו שמואלי, שרבי בניהו שמואלי סיפר לו ואמר לו, שבאחד הימים הוא והרב מרדכי שרבי הלכו לסבא לרבי משה אהרון פינטו, ודיברו איתו, ורבי מרדכי שרבי אמר לרבי משה אהרון פינטו, איזה חידוש בזוהר הקדוש. בפרשה מסוימת, לא פרשה שקראו באותה שבת, אלא פרשה מסוימת. ומתי שהוא גמר להגיד את החידוש, רבי משה אהרון פינטו אמר לרבי מרדכי שרבי, מחילה, והתחיל רבי משה אהרון פינטו לחזור על כל הפרשה בעל פה של הזוהר, ואמר לו הכל, ואמר לו, תראה, החידוש שאתה אומר, זה לא כך ולא כך, ופרח לו את החידוש שלו. רבי מרדכי שרבי יצא והיה מזועזע. רבי משה אהרון פינטו, מתי שהיה שואה באירופה, בגרמניה, רבי משה אהרון פינטו ישב בבית שלו 40 שנה, לא יצא מפתח הבית שלו, וכל היום היה יושב ולומד את הזוהר הקדוש, מתעמק בזוהר הקדוש, והיה זך ונקי. הרי כל הלימוד של הזוהר הקדוש, מה הוא עושה? זיכוך הדעת. מתי שאדם לומד זוהר, הדעת שלו מזדקחת. ואפילו אם אדם לא מבין מה שהוא לומד, אפילו אם אדם קורא זוהר ולא הבין מה שהוא קורא, זה מזכך את הדעת, הרף כבסני מאבוני, זה מזכך את הדעת של האדם, מתי שאדם לומד וקורא את הזוהר הקדוש. רבי משה היה בעל מופת עצום, היה בעל כוח של ישועה גדולה. מתי שבמרוקו התחילו להגיע הצרפתים שלטו במרוקו, והיה שם, התחיל להיכנס ההשכלה, התחילו אנשים לקרוא ספרים שהגיעו מאירופה, מגרמניה, האליאנס הגיע והתחילה ההשכלה. רבי משה רצה שאנשים יישארו תמימים, שלא ייכנס להם בדעת כל מיני דעות נכזבות וכל מיני דעות שלא דעת תורה ולא תמימות. מעשה רבי משה, הוא לקח את אחד הדיינים של העיר, הוא אמר לו, תשב ותכתוב את כל הסיפורים של הצדיקים על רבי חיים פינטו ונדפיס את הספר הזה. במקום שהספרים מגיעים מצרפת ומגרמניה ומכל מיני מקומות שיש שם השכלה ויש שם אפיקורסות, אנשים יישארו בתמימות ויזכרו סיפורי צדיקים ויקראו סיפורי צדיקים ויהיו תמימים עם סיפורי צדיקים. אותו רב, הדיין של העיר, התחיל לאסוף את כל הסיפורים על רבי חיים פינטו ואסף אותם בספר. מתי שהוא אסף אותם בספר, הוא בא לרבי משה ואמר לו, צריך להדפיס, זה עולה הרבה כסף. פעם לא היה כמו היום בדפוס שמהר אפשר להדפיס, הכל היה יקר מאוד ולא היה כסף. מסע רבי משה אהרון פינטו, הלך ונתן כמה מספרים של ההגרלה, ואמר להם, לכו תעשו הגרלה שעושים הגרלה, והגרלה הזאת, הכסף שייכנס, זה יספיק בדיוק לספרים שצריך להדפיס. מילאו את ההגרלה, בלילה באו ואמרו לו, הסכום שצריך להדפיס לספר, הנה קיבלנו אותו בהגרלה. וזו לא היה פעם הראשונה. פעם שנייה, רבי משה אהרון פינטו רצה לשלוח את הילדים שלו, שלא התקלקלו במרוקו, לשלוח אותם לחוץ לארץ ללמוד, לאנגליה ללמוד תורה. זה היה עולה הרבה כסף. לפני 60-70 שנה זה היה עולה הרבה כסף. מאיפה יש לו לשלוח אותם? קרא לאישה שלו ואמר לה, הנה המספרים של הגרלה, תמלי כל הכסף שצריך שיעלה לשלוח ללמוד תורה בחוץ לארץ, הנה זה בהגרלה, ככה יהיה כסף לשלוח אותם ללמוד תורה. עבר יום, אז כסף שהיה צריך לשלוח את הילדים שלא התקלקלו במרוקו, זה הכסף שקיבלו ללכת ללמוד תורה. עוד פעם, רבי משה אהרון פינטו רצה לעלות לארץ ישראל, לא היה לו כסף. הלך ומילא הסכום, מספרים של ההגרלה, אמר, זה המספרים שבמספרים האלה אין לנו כסף לעלות לארץ הקודש. מילא את המספרים, אלה המספרים שזכו בהגרלה ויהיה לו כסף לעלות לארץ הקודש ללמוד תורה. רבי משה אהרון פינטו היה זך ונקי, טהור וקדוש, ירא שמיים גדול, פשטות, ענווה, צניעות, אנחנו זוכים את הצניעות שהיה לו. אנחנו זוכים מתי שהוא היה נכנס
לסבא השני, בבא מאיר, בבא מאיר היה עומד לכבודו. שאלו את בבא מאיר, בבא מאיר הגדול, גדולי עולם באים אליך, אתה לא עומד לכבוד אף אחד. אמר להם, התמימות שיש לרבי משה פינטו, התמימות הגדולה שיש לו, התמימות הזו מביאה אותו למקום גבוה ביותר, שאי אפשר ואין השגה להבין בכוח של התמימות שלו. הזכות של רבי משה אהרון פינטו, שזה ליל ההילולה שלו, יגן בעד כולנו, שיהיה בעזרת השם ישועה ושמחה, הצלחה וברכה, וסייעתא דשמיא הגדולה.